במקום להגיד בשבילך, במקום להגיד אני רוצה שהוא ירצה מה שאני רוצה, תגיד אני רוצה לגרום לו לרצות רצון שעתים למה שאני רוצה. כן. עם התפיסה שלך, איך אני גורמת לו לרצות לעשות את מה שאני רוצה שהוא יעשה? כן. לא, כי את מראש כאילו בראש שלך חושבת שזה לא רצון שלו. את מראש אומרת, הוא לא אמור לרצות את זה. אני רוצה שהוא ירצה את זה רק כי אני רוצה שהוא ירצה את זה. אני רוצה שהוא יסגור את שהוא יקנה את המוצר כי אני רוצה. תשאלי שאלה אחרת, איך אני גורמת לו לרצות משהו שיתאים למה שאני רוצה שהוא ירצה? אני אומר, זה לא שאני בורדת מצחון. לא, זה לא... וגם הרצון שלך, תסביר את אותך. זה גם הרצון שלך, כמו שאני אמרתי. מדהים מה אתה. אני מסביר עוד פעם. בראש שלה, יש לה, מה היא שאלה אותי, איך אני גורמת לו לרצות את מה שאני רוצה שהוא ירצה. עכשיו זאת אומרת שבראש שלה היא כאילו חושבת שהיא מרמה אותו, היא לא מסתכלת מהעיניים שלו, היא מסתכלת מהעיניים שלה. היא מסתכלת כרגע בעיניים שלו, כי אני רוצה שהוא יקנה, איך אני לוקחת את מה שאני רוצה ושמה אצלו. אבל היא לא מבינה שזה צריך להיות רצון שלו, לא רצון שלך אצלו, אלא רצון שלו שמתאים למה שאת רוצה. אבל לפני שפגשתי לא היה לו כל רצון כזה. את הבנת מה אני אמרתי בכלל? אני הבנתי שאני... את תעברי לשאלות נוספות. אני קודם כל ספציפי זה. את אמרת... רגע, נכבד, אתה מסכים? את אמרת... ששש! תגיד לי, אתה עכשיו בהפסקה? לא, אני אמרת, אתה מסכים. אבל בהפסקה תשאל אותי אם אתה מסכים. לא, אני חושב ששאלה. אין לו. הוא שואל את זה לשם ראש, אם אני מסכים. אתה מסכים? אז אם אתה מסכים, תסכים, ואם לא תגיש התנגדות, לא אכפת לך מה איתו. אני מסביר אותך, טוב, טוב. בניסוח שאת ניסחת את השאלה, את אמרת, אני רוצה שהוא יקנה את המוצר הזה ב-10,000. איך אני לוקחת את מה שאני רוצה ושמה את זה אצלו? זאת אומרת שבתפיסה שלך, את לא רואה למה שהוא ירצה את זה. את כאילו הוא לא מעניין אותך בכלל. מה שהוא רוצה זה לא מעניין. איך מה שאני רוצה שמים אצלו כדי שימלא מה שאני רוצה. הפוקוס לא צריך להיות שם. הפוקוס צריך להיות איך הוא רוצה משהו שיתאים למה שאני רוצה שהוא ירצה. אוקיי. יש בראש שלך, תקשיב, יש, תסתכלי עליי. הבנתי. יש, איך אני גורמת לו לרצות את הרצון שלי. ויש את ההסתכלות מהצד שלו. איך אני גורמת שהוא ירצה את זה, כאילו, אני רוצה שהוא יקנה את זה, אז איך אני גורמת לא לרצות לקנות את זה, בלי קשר לזה שאני רוצה את זה. בלי קשר אליי. אני לא נמצא. למה שהוא ירצה את זה? כן. לא קשור אליי. במקרה את רוצה את זה. במקרה את עושה את כל המהלך כי את רוצה שהוא ירצה את זה. כן. אבל השאלה שצריכה להיות לך, זה איך אני גורמת לא לרצות לקנות את זה כי הוא רוצה לקנות את זה, לא כי אני רוצה שהוא יקנה את זה. אני אסביר. זה הרצון שלה. כי היא לא מאמינה, כי בצורה שהיא שאלה את השאלה, היא לא מאמינה שהוא אמור לרצות לקנות את זה. בצורה שהיא שאלה את השאלה, זה כאילו, מבחינתי הוא בכלל אמור לקנות את זה. איך אני גורמת לו לעשות את מה שאני רוצה? זאת אומרת, היא בכלל לא בפוקוס של למה שהוא ירצה בשבילו. את צריכה להיות בפוקוס למה שהוא ירצה. לא איך זה מתאים למה שאני רוצה, איך אני דואגת לאינטרס שלו. לאינטרס? מה שאני עושה? לאינטרס? בסדר, אז היא בבעיה. זה בדיוק כמו שדיברנו על הסקרים. בסקרים, מה הוא אומר? איך הוא נותן לי? לא, לא. איך אני נותן לו? מה זה נותן לו? לא מה זה נותן לי. מה זה נותן לי? לא רוצה לתתך. מה זה נותן לו? טוב, תתחיל את השאלה מההתחלה. איך אני גורמת לו... לא, סליחה. איך אני מביאה אותו לרצות את מה שהוא רוצה? מה שהוא רוצה? הוא כבר רוצה. הוא רוצה את מה שהוא רוצה. איך אני מביאה אותו לראות את מה שהוא רוצה? הוא רואה את מה שהוא רוצה. מה זאת אומרת? איך אני מביאה אותו? מי זה אותו? את הלקוח. איך אני גורמת ללקוח, מביאה את הלקוח למצב? למצב שהוא ירצה את מה שאני רוצה. על ידי שאת בודקת, למה שהוא ירצה את הדבר הזה בלי קשר אלייך. אוקיי.
את הבנת? כן. את מה שאני רוצה, תורידי. תקשיבי טוב טוב, תראי. מה את רוצה שהוא יקנה? את איתי? כן, כן. אז תראי. מחליק בשיער. מה? מחליק שמחליק את השיער. אז הנה בואו לי. תלמדים יש שם. אני משתמשתי בזה. מחליק ש... אוקיי, אני אקח משהו שיותר קל, בסדר? דווקא להישאר עם זה? אבל תתרכזי. בלי עת. בלי עת. תשים אותו פה. תקשיבי, מה את רוצה? לגרום ללקוחה לקנות מחליק לשיער, נכון? לא, אני רוצה לגרום לך להבין. פה בלי. כן. ללקוח להבין שזה טוב בשבילה. תסבירי לו, למה זה טוב בשבילה? אבל את לא אמרת את זה. את אמרת איך אני גורם לכלום. לגרום לי, כאילו דרכו, לי דרכו, זאת אומרת, לגרום לי להבין שזה טוב בשבילי, ואז אני אוכל למכור לו את זה, זה. מה את רוצה? לגרום ללקוח. כן. להבין שזה טוב בשבילה. את קמצנית. את אמרת איך אני גורמת לו בהתחלה להוציא על 10,000 שקל. לא איך אני גורמת לו להבין שזה טוב בשבילו. מה זה טוב בשבילו? טוב בשבילו בשווה 2 שקל. להוציא על זה 10,000 שקל. יפה. אז מה צריך לעשות? ליצור ערך. ערך. אוקיי. עכשיו, מה בעצם מהות השאלה שלך? מה מהות השאלה? מהות השאלה שלי זה איך אתה יוצר ערך למוצר. את לא יודעת. עכשיו, את תגידי לי, אני יודעת, אבל רציתי לשמוע ממך, נכון? אני לא יודעת. באמת לא יודעת. עד היום מחרת מוצר? מחרתי, כן. איך מחרת? מה זאת אומרת, את לא יודעת איך ליצור ערך ללקוח? מה זאת אומרת? אני מסבירה לו כמה זה טוב וכמה זה יכול לעשות לו טוב בחיים. כן, אבל ברמה שהוא יוצא לשלם יותר מאשר אם לשלם במקום אחר. את אותו מוצר בדיוק? אותו מוצר בדיוק. אוקיי. למה פה זה לא יותר יקר? למה אצלך זו יותר עקר, אם במקום אחר את אותו מוצר בדיוק? אתה מקבל שירות עם המוצר. אתה מקבל שירות עם המוצר. אז תדחפי את העניין של השירות. שירות, אחרים, וכל הכל. רגע, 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 אז זה לא אותו מוצר. אז הוא לא יכול לקנות את אותו מוצר במקום אחר ביותר זו. שירות, זה חלק המוצר. לא. אז למה את מרמת עצמך ואת אומרת, איך אני גורמת לו לקנות את אותו מוצר שהמקום אחר הוא מקבל את זה ביותר זו? את עצמך, מרמת עצמך, את אומרת, המוצר הזה על הפנים, אני מרמה אותו. הבנתי שכל מה שאני בעצם חושבת על המוצר, את זה אני מעבירה ללקוח שנמצא מולי. ואני צריכה קודם כל לעבוד עם עצמי, להעלות את הערך בעיניי, כדי שאני אוכל להעביר את זה למי שנמצא מולי. הרבה מעבר לזה, לא רק להעלות את הערך בעינייך, לחייב את הערך בעינייך. לא רק להעלות את הערך בעינייך, להגיע למצב שמבחינתך אין יותר טוב מזה בעולם כולו, ורק זאת האופציה היחידה, וכל השאר זה גרוע. תן לי את זה על משהו שאני ממש מתחברת עליו. תגידי לי איזה מוצר את... מחליק לשיער. בוא נהיה ספציפי. מה את מוכרת? מה אני מוכרת? לא, מה את מוצר שמחליק לשיער? כן. אוקיי, עכשיו, את לא מתחברת למוצר הזה? ממש לא. למה לא? כי הוא רס את השיער. רק? רק? כי הוא לא שימושי בעיניי. הוא לא שימושי בעיניי. מההתחלה. את מוכרת מחליק לשיער. כן. מחליק לשיער. שמה את אומרת הוא הורס את השיער? האם זאת האמת? כן. את אומרת שהוא הורס את השיער. כן. עכשיו, האם הוא... אז איך יכול להיות שהוא הורס? מה, איך שעשינו אותו זורס את השיער? כשאתה משתמש בו, הוא שורף את השיער. ומי אמר ששורף זה הורס? אני. את. האם המוצר הזה הורס את השיער? לא. אז למה את אומרת שהוא הורס את השיער? חשבתי לפני דקה. עכשיו תקשיבי. האם המוצר הזה לא הורס את השיער? עזבי את העת. אני אוכל את זה. יש לך את זה בווידאו. יש לך את זה בווידאו.
האם המוצר הזה לא הורס את השיער? לא, לא הורס את השיער. אבל הוא שורף את השיער. הוא לא שורף את השיער. הוא לא שורף את השיער? אתה אומר שהוא שורף את השיער לפני שנייה. חשבתי. עובדתית הוא שורף את השיער? הוא לא שורף את השיער. עובדתית הוא לא שורף את השיער? אוקיי. אז למה אמרת שהוא הורס את השיער? רגע, למה לפני שנייה אמרת שהוא שורף את השיער? חשבתי, לפני שנייה ככה. הוא באמת לא שורף את השיער? הוא לא שורף את השיער. אוקיי, אז מה הבעיה? אז מה הבעיה למכור את המוצר הזה? אין בעיה. אז פתרנו את הבעיה? אבל משהו פה לא ברור, למה לפני רגע חשבת שהוא שורף את השיער? בואי נניח שהוא שורף את השיער. ולא רק שהוא שורף את השיער, הוא גם... מה לא דובש? הוא גם פורץ את השיער. איך את מוכרת את המוצר הזה בכל מקרה? אני מוכרת. לא, איך כן? לא מוכרת. איך בכל זאת אפשר למכור אותו? אפשר למכור אותו? כן. תשובה, לא, ואף אחד לא רוצה לראות עצמו את השיער. וטעונים ואז. יפה, זה כל הסיפור. אם הוא היה רק קורס את השיער ורק לא יודע מה, האם עובדתית הוא מחליק את השיער? עובדתית הוא מחליק. יפה, האם מחליק את השיער זה חשוב? חשוב. האם יש מישהו שיכול לחשוב שלהחליק את השיער זה יותר חשוב מכל דבר אחר בעולם? כן. יפה, זה מה שחשוב. מה המוצר הזה עושה? הוא מחליק את השיער, מה הכי חשוב בחיים? להחליק את השיער. לא. נראות טוב. לא. מה? נראות טוב זה לא חשוב, למה? כי אם את אומרת שהכי חשוב זה לראות טוב, אז אולי יכול לראות טוב בלי להחליק את השיער. הכי חשוב בעולם... אם היא תחליק את השיער, אז היא תראה טוב. לא, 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 לא. הכי חשוב בעולם זה שהשיער שלה יהיה חלק. למה? ככה. בלי סיבה בכלל. אם היא תשאל למה, תבדקי מה הכי חשוב לה ותגידי לה, כי אם השיער יהיה חלק, יהיה לך את זה ואם לא, אז לא. רגע, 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 והיא עצמה לא יכולה להגיד שאת מרמה אותה, כי בכל מקרה תאמין רק למה שהיא חושבת שזה נכון. את אומרת לה, מה את רוצה? בן זוג, מחזרים, יפה, שיער חלק יביא לך אותם. עכשיו, בכל מקרה, אם היא האמינה, זה אומר שהיא חשבת שזה נכון, מלכתחילה. הבנת? מה הכי חשוב בחיים? מה המוצר הזה עושה? מה לא? החליק את השיער. כן. מה הכי חשוב בחיים? שיהיה לך שיער חלק. למה אין לך מחזרים? כי השיער שלך לא חלק. למה אחים שלך קשים? שיער לא חלק. למה בדיכאון? שיער חלק. חדות שיער חלק. דעת למה? הכל כשיער שלך לא חלק. את משדרת אנרגיות שלי או... שיער חלק, הרמוניה, מחזרים, סיפורים, עניינים, שיער חלק. זה תגיד לך, זה תגיד לפרסום, תגיד לך, אבל זה הורס את השיער. תגידי לך, זה לא הורס את השיער, זה עושה אותו חלק, וגם אם זה הורס אותו זה שווה לך. אני מרגישה שאני עומדת עם גימל יפי. מה? גימל יפי, שתי גימל. בקיצור, את צריכה לבדוק מה המוצב הזה עושה, להסביר למה זה, למה מה שהוא עושה זה מחויב, כל שאר האופציות לא קיימות. הבנת? הבנתי. ותחשבי על האינטרס של הלקוח, לא על האינטרס שלך. זה קבוצות, פעם. ותנסי לבדוק... אני אקרא לסדרנים. ותנסי לשאול את עצמך, למה בכלל אמרת מלכתחילה שהוא הורס את השיער ושורף אותו אם זה לא אמת? היא שאלה יותר קשה. למה אמרת מלכתחילה שהוא שורף את השיער ומחליק אותו אם זה לא אמת? זאת שאלה מאוד קשה. איך יכול להיות? מוצר שאת מוכרת אצלה שרוצה למכור אותו, שאמרת לה משהו לא נכון? התמקדתי בחיסרון שלו. רגע, עובדתית, הוא שורף את השיער. לא ניסיתי. ומה ידוע לך? ידוע לי שהוא מחליק את השיער. ו? אז למה אמרת שהוא שורף את השיער? מתי אמרתי את זה? לא, אל תעשי צחוק מעצמך, אל תעשי צחוק מעצמך. אז מה? האם הוא גם שורף את השיער? יכול להיות שכן. יפה, למה יכול להיות שכן? הוא גם שורף את השיער. כן. אז מה עושים כדי שהוא שורף את השיער? אבל הוא שורף את השיער. למה שאני אקנה כזה מוצר הוא שורף את השיער? תשובה? כי יהיה לך שיער חלק. הבנת? ואז היא לא תזכור את מה שהיא אמרה לפני? לא, היא תזכור. נכון.
הוא גם שורף, הוא לא שורף את השיער, הוא מחליק לך את השיער, והוא גם טיפה שורף אותו. שווה טיפה לשרוף את השיער כדי שהוא יהיה חלק ושכולי וכולי וכולי. אני לא אמרתי זה. לא, אני לא אמרתי שמלא כתחילה תגידי לה, בואי תשרפי לעצמך את השיער ויהיה לך שיער חלק. אבל אני אומר לך, תקשיבי, אבל זה שורף לי את השיער. אז מה, תשקיר אותך ותגידי לה, זה לא שורף את השיער. תגידי לה, אז מה אם זה שורף את השיער? אבל זה עושה את השיער חלק. זה לא שורף את השיער. אבל היא בכל מקרה בקונפליקט, לא, זה לא שהיא בקונפליקט. אם בכלל מבחינתו אומרת לך, אני לא רוצה את המוצר, כי הוא שורף את השיער. זה מה שהיא אומרת, עכשיו מה, תשקיר אותה ותגידי לה, זה לא שורף את השיער, זה לא פתרון. אז מה צריך לעשות? נכון, זה שורף את השיער, אבל